בוקר המבצע. חמאס פותח בירי רקטות ופיצצות מרגמה אל עבר המוצבים סמוכי הגבול. אללהו אכבר. תזיז את הראשים שלכם מפה, תזיז את הראשים. גם אתה, הם פונים למוצבים. החיילים שלנו במרחבים המוגנים בגלל ירי הפצמ"רים. המחבלים זורקים רימונים ומסתערים על חיילי המוצבים המופתעים. גל שני רכוב. עכשיו כבר 500 מחבלים חמושים נכנס ללא הפרעה דרך הפרצות, ובחסות ניטרול קו ההגנה של כוחותינו דוהרים ליישוב.